הצעת החוק שאני מדבר עליה באה לענות לסוג חדש של מונופולים שעליהם לא מדברים בתקופה האחרונה. אלא אני מדבר על העובדה שישראל היא המדינה שיש בה את מספר המונופולים הרב ביותר בתחום מוצרי הצריכה. ובמדינת ישראל המחירים בסופרמרקטים, בבתי המרקחת, בחנויות לחשמל, במקומות שבהם אתה פוגש את מוצרי הצריכה, הם פי 2, פי 3, פי 4 ואפילו פי 5 מהמחירים באירופה ובארצות הברית. אז מה אני ביקשתי? אני הלכתי לשר האוצר, חברי השר כחלון, ושאלתי אותו אם הוא מוכן לעבוד איתי על הנושא הזה ולעשות סדר. ובשישה חודשים האחרונים אנחנו ביחד ניסחנו חוק, וברגע הקריטי אדון כחלון נעלם. הלך ועשה את דברו של נתניהו על פי הוראתו, נעלם ונתן לחוק הזה להתמסמס אחרי שעבדנו עליו שישה חודשים. ממשלת ישראל ברחה. ראש הממשלה ושר הכלכלה ברח. שר האוצר נעלם כמו הודיני ברגע שהגענו לרגע ההכרעה ולרגע ההצבעה. מנכ"ל קוקה-קולה, אתה יודע איך הוא קרא לי? קומוניסט. הוא קרא לי קומוניסט. פופוליסט וקומוניסט. הנפקתי 14 חברות בנאסד"ק, מכרתי עוד 13 חברות לחברות גדולות, אבל מנכ"ל קוקה-קולה, שזה מגיע לרווחים ולשים שקיפות על שורת הרווח שהיא פי 3 או פי 4 מאשר שורת הרווח של קוקה-קולה, שאתה יכול לראות אותה בארצות-הברית, הוא קורא לנו קומוניסטים. אז אני גאה להיות קומוניסט. אם כדי לחשוף את הרווחים הבלתי מתקבלים על הדעת של החברות המונופוליסטיות במדינת ישראל, שתופסות את האזרחים במדינת ישראל במקום הרגיש ומביאות כל סל צריכה של משפחה שיהיה 2,000 שקל, 3,000 יותר מאשר באירופה, בארצות-הברית, על אותם מחירים, אם אנחנו רוצים להתנגד לזה, לשים על זה אור, הם קוראים לנו קומוניסטים. משה כחלון ובנימין נתניהו מאפשרים לזה להמשיך, כי ראש הממשלה ושר האוצר לא מפחדים משקיפות, הם מפחדים מהמונופולים.